choose life. אני לא יודע לעשות כלום חוץ מזה. אני לא בנוי ללמוד, לא בנוי לעבודה שחורה, לא בנוי, כאילו. אני מאמין שאם לא תהיה לתלהקה, אני פשוט אתאבד. אני אתאבד, אין לי מה לעשות בחיים. באמת. אף אחד עוד לא אמר לי שאני לא יודע לנגן חוץ מאמא שלי. אז התחלתי לצחוק, פשוט אמרתי, חבל לך, לזמן לא רוצה לדבר איתך אפילו, אף פעם על זה. אני זוכר את המשפט הזה עד עכשיו, אני לא אשכח אותו בחיים. מזה הכל התחיל. אמרתי לו, עזוב, בוא נעשה להקה. יש הרבה מסר. אלימות, אגרסיה, נקמה. הכל, כאילו, את כל העצבים אנחנו מוצאים על זה. במילים ובמוזיקה. אני לא יכול להסביר שאתה מנגן מוזיקה כזאת, אתה כועס, אתה אפילו לא יודע על מה, אבל אתה כועס. אני אלים, אני יודע. מתפוצץ מהר. מילה אחת וזהו. ואז או שאני מתחיל לצרוח, שאני זורק משהו. אני קובע עם מישהו, מאחר 5 דקות אני מתחיל ללחץ. הוא איחר ב5 דקות, אני מתחיל לצרוח עליו, למה איחרת? הוא אומר, לסך הכל 5 דקות, מה? ואז אני מתחיל להבין, זה דפוק, לא הייתי צריך לעשות את זה. בגלל זה אין לי חברים, אין לי חברות, אין לי ידידות ואין לי ידידים. יש לי את הלהקה וזהו. היו מקרים שהיו לנו בעיות בלהקה. ובעצם הייתי יודע שיש לי חברה שאני אוהב אותה. וזה הרגיע אותי. עכשיו שאין לי, שיש בעיות עם הלהקה, אני בכלל על הפנים. אבל זה לא משנה. מי? יש 1,000 כמוה. להקה זה כאילו, אם לא יהיה לי אהבה, אם לא תהיה לי אהבה, אני לא אמות, אבל אם לא תהיה לי להקה, אני אמות. אני שונא שמרחים עליהם מאחורי הגב, אני שונא... שונא שאומרים לי בפנים, אני שונא הכל, אני שונא פשוט... גם את הלהקה שלי אני שונא. מה קרה? אנחנו לפעמים זורקים סטנדים אחד על השני בחזרות. כאילו, אני לא צוחק איתך. אני לא צוחק איתך. יש כל כך הרבה גזענות. אומרים לי, רוסי מסריח, תחזור בחזרה לרוסיה. אתה אף פעם לא שמעת את זה. אומרים לי, לך תחזור לרוסיה, אחרי זה אומרים לי, לך לצבא. איך זה משתלב? לא משתלב, נכון? לא משתלב בכלל. אמרו לי פעם, חבל שהמטוס שלכם לא נפל. הייתי 2 בארץ. אישה מבוגרת אמרה לי את זה. אז זה לא כאב. כי אז זה היה פעם ראשונה, טוב, בסדר, זה מפגרת אחד, מי בכלל? אם הייתי עכשיו, כאילו, עכשיו הייתי דופק למכות. הייתי רוצח אותה. הייתי נכנס לבית סוהר, הייתי משלם פיצויים, אבל הייתי עושה אותה נכה. על דבר כזה. אין לה זכות להגיד כזה דבר. אפילו שהיא לא בסדר, גם אני לא בסדר. הייתי פשוט מפוצץ אותה. אתה לא מבין אותי? קפה שלי אין קופאי, בסיגריה שלי אין ניקוטין, בסוכר שלי אין סוכרי, בקולה שלי אין קוקאין, המודל שלך אל תוותר. קנה מה שאין, אל תקנה מה שיש. בסבון שלי אין סבון, בגבינות שלי אין שומנים, בסטייק שלי אין קולסטרול, בבירה שלי אין אלכוהול, המודל שלך אל תוותר. מה שאין, אל תקנה מה שיש.